עובדות ועובדים יקרים, טקס יום הזיכרון תש"פ משודר השנה בשידור ישיר לכל עובדי משרדי הממשלה שבמתחם, בארץ ובעולם. הטקס הזה הוא מסורת מפוארת שמופעיל מנהל הבית, מר משה בן דוד בנדה, משנת 2003, השנה בה נפתח המתחם לפעילות מלאה. השנה אנחנו מברכים את צירופם לראשונה של עובדי ג'נרי 2 מהמשרד להגנת הסביבה, משרד האנרגיה, רשות המים ורשות החשמל. בכל שנה הרחבה הזו מלאה בעובדינו היקרים, המביטים בטקס בעיניים דומעות וליבם יוצא אל המשפחות השכולות. אל חבר שנפל, אל החיים שלא הבשילו. השנה הרחבה הזו ריקה, אך אני יודע שהלב מלא, הלב יוצא. מגפת הקורונה, ההנחיות לריחוק החברתי והעובדה שרוב עובדי המתחם כלל אינם מורשים להגיע אל מקום העבודה, הציבו אותנו בפני שבר. לראשונה חשבנו שלא נוכל לקיים את הטקס החשוב והמחבר הזה, אבל זה לא עצר אותנו. העובדים הנפלאים האמונים על הטקס נערכו בתוך ימים בודדים לחזרות, ובכלים טכנולוגיים זמינים פתחנו ערוץ בו אתם צופים בנו כעת. מאז יצא מתוק. מהריחוק החברתי יצא קירוב, מהמעטים יצאו רבים. מקרוב ומרחוק, מהמשרד ומהבית, מהארץ והעולם, נצפה יחד בטקס המרגש. נתייחד עם הנופלים, נציע נחמה למשפחות השכולות, ונזכור שאנחנו עם אחד, בעל שאיפה מרכזית אחת, להיות עם חופשי בארצנו. בעוד דקות מועטות תשמע הצפירה ויפתח הטקס ה-18 הנערך במתחם הג'נרי. חי, חי טקסים, כמה סמלי. נאחל לכולם בריאות טובה, שלא נדע עוד צער ויגון, מתים ומלחמות. נמתין לצפירה. בעוד דקות אחדות תשמע בכל רחבי המדינה צפירת התייחדות עם חיילי צבא ההגנה לישראל וכוחות הביטחון, אשר נפלו במערכות ישראל ונפגעי פעולות האיבה.
יזכור עם ישראל את בניו ובנותיו, הנאמנים והאמיצים, חיילי צבא ההגנה לישראל, וכל לוחמי המחתרות וחטיבות הלוחמים במערכות העם, וכל אנשי קהילת המודיעין והביטחון ואנשי המשטרה אשר חירפו נפשם במלחמה על תקומת ישראל, וכל אלה שנרצחו בארץ ומחוצה לה בידי מרצחים ארגוני הטרור. יזכור ישראל ויתברך בזרו ויאבל על זיו העלומים, וחמדת הגבורה וקדושת הרצון ומסירות הנפש אשר נספו במערכה הכבדה יהיו חללי מערכות ישראל, עטורי הניצחון, חתומים בלב ישראל לדור דור. יתקדל ויתקדש שמי רבה. בעלמא דיברה כרותה ואמיך חוטה ואצמח פורקנה ויקרא משיחה. וחי יכון ובמכון בחיי דכל בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב אמרו אמן. יש שמי רבה מברך לעלם לעלמי העלמיה. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומה ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתעלל, שמי דקודשיה בריחו. לאלה מכל ברכתה, שירתה, תשבחתה, נחמתה, דאמירם בעלמא ואמרו אמן. יש שלמה רבה מן שמיה, חיים וסבה ישועה, נחמה ושזבה רפואה, וכולה וסליחה וכפרה, ורווח והצלה לנו וכל עמו ישראל, ואמרו אמן. עושה שלום ברומיו וברחמיו, יעשה שלום עלינו ועל כל עמו ישראל, ואמרו אמן. אל מלא רחמים שוכן במרומים, המצא מנוחה נכונה על כנפי השכינה, במעלות קדושים טהורים וגיבורים כזוהר הרקיע מזהירים, לנשמות הקדושים שנלחמו בכל מערכות ישראל, במחתרת ובצבא ההגנה לישראל, ושנפלו במלחמתם ומסרו נפשם על קדושת השם, העם והארץ. בעבור שאנו מתפללים לעילוי נשמותיהם, לכן בעל הרחמים יסתירם בסתר כנפיו לעולמים, ויצרור בצרור החיים את נשמותיהם, השם הוא נחלתם בגן עדן מנוחתם, וינוחו בשלום על משכבותם, ותעמוד לכל ישראל זכותם, ויעמדו לגורלם לקץ הימין, ונאמר אמן. היום דלת בייר תשפ"א מתייחד עם ישראל עם גיבוריו, חללי מערכות ישראל ונפגעי פעולות האיבה, אשר מסרו נפשם למען מדינת ישראל, ובמותם ציוו לנו את החיים. יום הזיכרון לחללי מערכות ישראל הוא יום הזיכרון הרשמי של מדינת ישראל לזכר לוחמיה, אנשי ונשות כוחות הביטחון, לוחמי ולוחמות המחתרות, ולזכר מי שנרצחו בפעולות איבה. יום הזיכרון הוא יום אבל לאומי, וביום זה אזרחי המדינה משתתפים בכאבן התמידי של המשפחות שיקיריהן נפלו למען תקומתה וביטחונה של מדינת ישראל. מדינת ישראל לא הוגשה לנו על מגע של כסף, היא נקנתה בדם רב, דמם של לוחמים שהקריבו את חייהם.
מכתב מאימו של ניר סמי, לוחם בחטיבת גבעתי, אח של צחי סמי, עובד משרד התחבורה והבטיחות בדרכים, שנהרג ביום 23.9.2004 במורג אשר בגוש קטיף, בן 21 היה בנופלו. ניר, עד היום אני לא מאמינה שאתה אינך, ששוב לא אראה אותך, לא אחבק אותך. אני לא תופסת שאתה לא תחזור. אני חיה בהרגשה שאתה עוד בצבא, שעוד רגע תפתח את הדלת ותיכנס. כמו תמיד עם החיוך, עם זריקת התרמיל, ישר תלך למטבח ותשאל, אמא, מה יש לאכול? כל הזמן אני חושבת עליך, כל הזמן עם תחושה חזקה, שחסר מישהו בבית, ואני מחפשת מי לא נמצא. אין יום שאתה לא עובר לי בראש. כאשר אני הולכת לישון, אני מדברת אליך, מבקשת ממך שתבוא אליי בחלום, שתדבר איתי, אך רק לעתים רחוקות אתה מופיע בחלומות שלי. כל חייך היית ילד נוח, ממושמע, אי אפשר היה לחוס עליך. היית טוב, עדין, שקט, לא מדבר הרבה. כשהיית בן 3, חיפשתי אותך לחייל, וכשנתתי לך את הרובה, הרעשת, וזה עשה לי כאב ראש. אמרתי לך, לך לבית הכנסת לקריאת מגילה ותערוק שם את המן עם הרובה. התלהבת והלכת לבית הכנסת. כשחזרת שאלתי אותך, נו, הרגת את המן? ענית לי, לא, הוא לא היה שם. בחופשה האחרונה שלך הזכרתי לך את הסיפור הזה, ואתה ענית, את רואה איזה חכם אני? לא הורגים סתם. כן, ניר, לא הורגים סתם. רק אותך הרגו סתם. פעם באת מהצבא לסוף שבוע עם שפעת קשה, במוצאי שבת הרגשת מאוד לא טוב. ביקשתי ממך שתלך לרופא לקבל טיפול כדי שתוכל להישאר בבית עד שתבריא. במוצאי שבת צחי הביא אותך לשנלר, הרופא נתן לך אנטיביוטיקה וגימלים. כשבאת הביתה קראת את הגימלים ואמרת, מחר בבוקר אני חוזר לצבא, אם אשאר בבית זה יהיה על חשבון החברים שלי, העיקר שקיבלתי את התרופה ואני מקווה שזה יעבור מהר. כזה היית ניר, תמיד מתחשב באחרים. קשה לי להאמין, במיוחד קשה בערב שבת, ליד השולחן המקום הקבוע שלך נשאר ריק. כל הזמן חולפות מחשבות בליבי, למה חזרת מהרגילה? הרי זה קרה למחרת בבוקר. מה היה אם היית נשאר עוד יום בבית? ניר, אהבת כל כך את הצבא, היית מאושר, אף פעם לא התלוננת, עשית את הכל על הצד הטוב ביותר. קיבלת תעודות הצטיינות, זכית להערכה רבה, אז למה הצבא לא שמר עליך, ניר? הרי כל כך שמחתי על הצבא שידע לשמור עליך. שלך, אמא. ידיד שמור על עצמך מכל צרה, ברחוב העיר ובסיית הצהרה. היזהר מן המושחת, מן המופקה, ומלילה אמץ את הסופה. היזהר ידיד מכל צורות הרשע, מדבש דחיק בטעם של האור, מאלימות ומזירות הפשע, משנאת חינם מפיגועי טרור. היזהר מיד סורר, מאויב שמסתער, השופר ילד נאום, להבטחות
המציבות זהב. היזהר מהממית והפוצע, כי החיים תלויים על חוט השיער. גם אהובה איתי תשלוש כל שיער, אל תסתק אל מול מראה שחורה. בשעה 8 עולה זעקה מרה, פורצת מפצעי האדמה האפורה. הארץ צועקת את כאבה הנורא, עוצרת את מרוצתה, מרכינה את דגליה ואת גאוותה, מתייפחת את שברון אהבתה. ממקום למקום נמסר האות, ועוברת הצפירה כמו מסועות, וראשי הריה מטיפים דמעות. אחר כך יבואו המילים והשירים, תמונות שחור לבן, הפנים הצעירים, דברי הניחומים, זיכרונות וסיפורים. אבל עכשיו, עכשיו הדקה הזו הפרועה, הצעקה הפצועה, וריח הסולר בלפידי היסקור המפויחים, משיב אותי אל חניוני הלילה ואל המטווחים, אל קופסאות התחמושת הבוערות, המטילות אור מתעתע על שורות המטרות, מטרות הדמות הקפואות העומדות בדממה, כמו היו המתים עצמם, שווים עם לילה לטבוע את חייהם, כמו בחלומות אוהביהם וכל זוכריהם, כמו ברגע הזה הנורא של הצפירה. מי ייתן ולא יותר? מי ייתן ולא יותר? Yeah.
4 בספטמבר 1997. 16 לוחמי שייטת 13 יוצאים לפנות ערב להפלגה של 40 קילומטר צפונית לישראל למבצע בשם קוד שירת הצפצפה. המטרה להניח מטענים בעומק לבנון בנתיב הנסיעה של בכיר בארגון אמל. במרחק של 800 מטרים מהחוף יורדים לשחייה, מגיעים. המדים ספוגי מים, כל אחד סוחב 50 קילו על הגב, מתקדמים לעומק לבנון והכל רגוע, קרובים כבר לנקודת הנחת המטענים. חמשת לוחמי הכוח הקדמי חוצים את הכביש. פיצוץ מחריש אוזניים נשמע מאחור, כדור אש נראה באוויר, צעקות בערבית, כדורים שורקים, פגיעות על הקרקע, הראש אומר נתקלנו. פתאום נשמע פיצוץ נוסף, הפעם המטען פוגע ישירות בחמשת לוחמי הכוח הקדמי, רובם נפצעים. אתה רגיל שאתה תגיע ראשון, שאתה תפתיע, ועכשיו מישהו עושה לך את זה. אתה יודע שעד לפני רבע שעה היית לוחם שייטת ועכשיו אתה חסר אונים. תחושת הלבד הזו נוראית. מסוק החילוץ כבר חג מעל הלוחמים, אבל בפיקוד מסרבים לאשר נחיתה תחת אש. רק בחצות ניתן אישור לנחות. מסוק היסעור נוחת תחת אש של פצצות מרגמה ואיתו כוח החילוץ, ואז קורה משהו בלתי צפוי. רכב נע מכיוון הכפר ומתחיל קרב. הרופא שהגיע עם כוח החילוץ לטפל בפצועים נפגע בקרב. נופל ומת. כוח החילוץ חוצה את הכביש והתמונה מתבהרת. חלקי ציוד פזורים לכל עבר, סנפירים, כלי נשק ועשרה לוחמים מוטלים בדיוק במקום בו עמדו לפני חציית הכביש. אתה מרים את החברים שלך על הגב ועורם את כולם בערימה במסוק. תמונה שתצרף בזיכרונם של הלוחמים ששרדו עד יום מותם. המסוק נשאר דקות ארוכות על הקרקע, ואז פצצת מרגמה נוחתת מטרים ספורים מהמסוק. עכשיו כבר אין ברירה. חייבים להמריא. שני לוחמים טרם אותרו, ללא מורה. בהחלטה הירואית, לוחמי כוח החילוץ נשארים לאתר את הנעדרים. בשעה 4:30 לפנות בוקר מגיע מסוק לחלץ אותם. ובעצם, בכל קרב בתולדות המדינה שלנו, מאז מלחמת השחרור, זה תמיד אותו סיפור.
כוח שהולך לחלץ את החבר'ה מהבוץ. באומץ לב, בגבורה עילאית, כי אנחנו עם שאת בניו לא יפקיר לזר. ונזכור את כולם, את יפי הבלורית והתואר, כי ראות שכזו לא תיתן את ליבנו לשכוח. ונשמור זכר הגיבורים, אלא ברחשי הערצה וגאון שיחיו בלב האומה לעולם ועד. הם מעזו ויכלו ונפלו, ותפארת מעשיהם תעמוד לעולם. ושמותיהם הברוכים יאירו לבאים אחרינו באור הגבורה והנאמנות העזה כמוות. ונתייחד בשעה זו עם ההורים השכולים שנתנו לעמם את היקר מכל. אין תנחומים בפינו לחיי ההוד והעוז שנספו בעודם באבם. אבל האימהות והאבות השכולים אינם בודדים ביגונם. עם גאול מרכין ראשו בפני אבלם החרישי והגאה. אך לא ביער עצים אשר ניטה ולא במצבת אבנים אשר נבנה, יחקק וישמר זכר הגיבורים אשר נפלו על גאולת עמם ומולדתם. בלב העם היהודי, בלב כל בני ישראל, בדורנו, אנו ועצוף כל הדורות. יחיה זכר הגיבורים והתפארת של הגיבורים אשר העזו ויכלו.
לשירת התקווה. ולצוות האבטחה, לגברת כרמלה מגן, מובילת תוכנית הטקס ממשרד התחבורה והבטיחות בדרכים, לצוות העובדים שהתנדבו ועמלו על קיום הטקס, מרים אוחיון, ליז כהן, איילה הוד, ירין הוד, איציק בן סדון, אילן אבלס, ניסים גוזלן, מתנאל יאני, אתי וילנאי, מיקי אדריאן ורחל שלום. מאחלים בריאות איתנה לכולם וחזרה לשגרה ברוכה.